היי, אני גל ואני דוקטורנט לפיזיקה. אני בונה מערכת ניסויית מעניינת שמשלבת אטומים ולייזרים כדי להדגים תופעות שקשורות במכניקת הקוונטים. כדי לספר על הניסוי שלי צריך להתחיל קצת רחוק בעבר, ב-1864. ג'יימס מקסוול, פיזיקאי סקוטי מצליח וידוע, פרסם אז סט משוואות שמתאר את האור כקרינה אלקטרומגנטית. אלו היו משוואות מוצלחות בגלל שהם אפשרו לנו להסביר תופעות רבות בעולם. למשל, איך אור מתנהג כאשר הוא עובר דרך עדשה. אבל היו ניסויים שאת התוצאות שלהם לא היה אפשר להסביר באמצעות המשוואות של מקסוול. אחד הניסויים האלה מערב נורת ליבון מהסוג הישן שכבר לא משתמשים בו. אם מעבירים את אור הנורה דרך מצרה, האור נפרס לצדעים שונים. אנשים רצו להבין באיזו מידה האור הלבן מורכב מאור אדום, צהוב, ירוק וכחול, כדי לבנות נורות טובות יותר. אבל החישובים שעשו לא הצליחו. ב-1900 פלנק הצליח לחשב בצורה נכונה את מה שאנשים מדדו בניסוי. כדי לעשות את זה הוא הבין שלפעמים האור לא מתנהג כמו גל, אלא יותר כמו חלקיק. היום אנחנו קוראים להם פוטונים, חלקיקי האור. אם נעיר בעזרת שני פנסים על קירות נגדיים, ככה שהאלומות נחתכות, אנחנו יודעים שהן לא משפיעות אחת על השנייה. פוטונים בריק לא מתנגשים זה עם זה. אבל אצלנו במערכת, אנחנו רוצים לגרום לפוטונים לעשות בדיוק את זה. למשוך או לדחות אחד את השני. כדי לעשות את זה, אנחנו שמים בדרכם של הפוטונים אטומים. זה ציור אטום. יש לו גרעין ומקיפים אותו אלקטרונים. אם עובר ליד הפוטון, הוא יכול להפוך למעורר. זאת אומרת שהאלקטרונים שלו מקיפים אותו ממרחק גדול יותר, והוא בעצמו גדול יותר באיזשהו מובן. אבל הוא לא אוהב להיות במצב הזה הרבה זמן. אז הוא חוזר למצבו המקורי ופולט החוצה פוטון. אם נכניס שני פוטונים למערכת, הם יכולים לעורר שני אטומים. האטומים המעוררים יכולים לדחוף אחד את השני, כשיפלטו פוטונים הם יפלטו בצורה שונה מזו שבה נכנסו. כך נראה מבחוץ שפוטון אחד דחף או משך פוטון אחר. שאלה מתבקשת היא, למה זה טוב? האיחוד האירופי משקיע בזה כמיליארד יורו, האמריקאים ישקיעו 1.2 מיליארד יורו, אוסטרליה חזק בעסק ואפילו ממשלת ישראל מצטרפת לחגיגה. יש בגדול ארבעה תחומים בתוך העוגה הזו. מחשוב, סימולציה, תקשורת וחיישנים. אין לנו זמן להסביר את כולם, אז ננסה להסביר מה הקשר שלנו למחשוב קוונטי. מחשב רגיל פועל עם שתי ספרות, אחת או אפס, קוראים לכל ספרה כזאת ביט. הוא מעביר ביטים בין שערים לוגיים שעושים פעולות על הביטים, ובסוף מוציא תוצאה. במחשב קוונטי הספרות יכולות להיות 1 ו-0 בו זמנית. זו התנהגות מפתיעה שאפשרית במסגרת חוקי מכניקת הקוונטים. פוטונים למשל יכולים להיות בכמה מצבים בו זמנית. כדי לבצע חישובים עם פוטונים צריך לבנות שערים לוגיים קוונטיים. מציירים אחד מהם ככה. כדי להצליח לבנות שער כזה, צריך שפוטון אחד ישפיע על פוטון אחר. אצלנו זה מתאפשר בזכות האטומים. ייתכן שיום אחד יהיה אינטרנט קוונטי, ופוטונים מתנגשים יהיו חלק חשוב בו.